היי, שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני רוצה להראות לכם מתכון לחזה עוף שאתם מכינים אותו בחמש דקות, חמש שש דקות, והוא טעים ועסיסי, ובמיוחד כשאין לכם זמן אתם נורא ממהרים. אחלה מתכון, אף אחד לא יודע שזה לקח לכם רק כמה דקות להכין אותו. בואו נצא לדרך. יש לנו כאן שלושה נתחים, שלוש פרוסות של חזה עוף מפרפר אחד. נחזר על כל אחד קצת פפריקה מתוקה, המתכון הזה מוכיח כמה לא צריך להתאמץ כדי להכין מתכון טעים. נחזר קצת שום גבישי, ככה גם לא הרבה מלח, ופלפל שחור. בינתיים על הגז אני מחמם שמן בערך 2-3 כפות. השמן חם, אני לוקח את אחת היחידות עם החלק שעליו שמתי את התבלינים, ואני פשוט מניח כלפי מטה. אותו דבר אני עושה עם כל היתר. וכעת את מה שאני עשיתי על הצד האחד אני עושה גם על הצד השני, ובזמן הזה החזות כבר יהיו מוכנים, אני אוכל להפוך אותם לצד השני. פפריקה מתוקה, מלח, שום גבישי, וטיפל שחור. תראו, לא אמרנו זה קרובינזון, וכבר אנחנו יכולים להפוך את הנתחים לצד השני. תראו איזה צבע יפה הם מקבלים. שתי דקות גם מהצד הזה, וחזה העוף מוכן. תעבדו על להבה בינונית נמוכה, אפילו על נמוכה, על מנת שזה גם יתבשל מבפנים ולא יהיה רק צרוב מבחוץ. זהו, זה הנתחים מוכנים. אתם יכולים לראות גם מבפנים זה עשוי היטב. שמתי לי כאן קצת לימון בשביל להזליף מלמעלה. נראה לכם שהנתח כבר עשוי והסיסי גם מבפנים, אתם יכולים לראות, נכון? בוא ניתן, פשוט נהדר, טעים וכמה פשוט. ויש כאן את כל הטעמים של התבלינים ושל השום, ואם תזליפו גם קצת לימון אז יהיה גם קצת חמצמץ. פשוט מתכון טעים וקליל ונורא פשוט להכנה. זהו, המתכון יהיה בתחתית הסרטון. אתם מוזמנים להקליק על הפעמון ולהצטרף ולהירשם לערוץ שלי, למי שעדיין לא נמצא בו, ואנחנו נשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.